עד היום היא נשען, אף אחד לא פנה אליי, האמא שלי פה ב-90, אין לי איך להבין, יש לה, אין לה תרופות, קודם. ביום שלישי נגמרו, אני לא יודע מי מביא, איך מביא. אני לא יודע בדברים האלה כלום. אף אחד לא פנה, לא דיבר לו כלום. כלום דבר, אני מצלצל.